האכזבה הגדולה מיושב ראש כולנו ושר האוצר משה כחלון, ששתפה השבוע את אמצעי התקשורת והרשתות החברתיות, נובעת בעיקר מבעיית תאום ציפיות ומאוטומטיות השיח בחברה הישראלית, אוטומטיות שמייצרת חלוקה לטובים ולרעים. כחלון החייכן זכה עד היום למקום של כבוד בקבוצה של הראשונים. להגנתו צריך לומר, הוא דווקא ניסה להנמיך ציפיות לא פעם ולא פעמיים, אבל ההתרוק שלו בעיתונות לא נתן לעובדות לבלבל אף אחד. כולם זוכרים לו איך הבטיח לשמור על מורשת בגין ולהגן על בית המשפט? פחות זוכרים לו איך עקף את בני בגין מימין כדי לאשר את חוק ההסדרה, או כשהצהיר שהוא שר האוצר ולא שר הדמוקרטיה. טוב, זה הרבה יותר עמוק מהנרטיב של הפוליטיקאי שמבקש להוריד לכם את יוקר המחיה ולא להתעסק בכל היתר. כחלון עזב אומנם את הליכוד, אבל הוא מעולם לא התנתק מהמפלגה. למעשה, העזיבה היא שלא עשתה רק טוב למפלגת השלטון ולעומד בראשה, בנימין תהיו כחלונים, נתניהו. האחרון, איש שיווק בעוונותיו, יודע שכדי להגדיל את ההוגה ולהגיע לקהלי יעד נוספים, צריך להשיק לעתים מותגים מבודלים שמייצרים מראית של תחרות. כולנו עבור הליכוד היא כמו איחוד ישיר עבור מגדל, כמו מזולה ובלובנד עבור יוניליבר, כמו קרסברג וטובורג עבור החברה המרכזית למשקאות. יש להם אריזה שונה, שפה אחרת, כך גם הסנטימנט של הקהל. אבל בסוף, את הכסף של המשקאות סופרים באותו מטה מרכזי בבני ברק, את המנדטים של כולנו ליכוד סופרים במצודת זאב. נטו ביבי. הבעיה עם ריבוי מותגים תחת קבוצה אחת, היא שהרצון לבלבל את השוק מצליח לעתים יותר מהמצופה, והוא מחליש את הנאמנות למותג המרכזי, כמו גם לשלוחותיו. זה קרה לשופרסל עם מותגים כמו יוניברס, היפר נטו ויש, זה קרה לקלאב מרקט, עליה השלום, עם ג'מבו ועם אימפריה, זה קרה לריבוע כחול עם יו ושף השוק, וזה קורה, כן, גם למותג החדש והכחלוני, שבסקרים האחרונים לא מצליח לשחזר את ההצלחה מהבחירות האחרונות. מה עושים? בשוק הכמונאות קוראים לזה כינוס מותגים. במקרה של כחלון זה אומר חזרה הביתה אל הליכוד. מריצה ברשימה משותפת עד להתמודדות של ממש על הנהגת המפלגה. ביום שבו יוגש כתב אישום נגד נתניהו יתערפו כל הקלפים, ובקזינו הפוליטי של הליכוד, כחלון עשוי להפוך לשחקן מרכזי ולאתגר דמויות מפתח כמו גדעון סער, גלעד ארדן שנחלש מאוד לאחרונה וישראל כץ. בתרחיש כזה, לאידיאולוגיה אין תפקיד, רק לסקרים.